כשמנחם בגין, מורנו ורבנו, מפקד הארגון הצבאי הלאומי, ראש תנועת הליכוד, נבחר לראשונה לכהונה כראש הממשלה, אני הייתי בן שנה. אז לעמוד כאן היום ולשאת דברים לרגל 25 שנים למרכז למורשת בגין, זהו כבוד גדול, זו זכות גדולה, וכמי שהיה כמעט בן בית במכון עוד בטרם נבחר לכהן בכנסת, זה גם תענוג גדול לחזור לכאן, ואני מודה לכם על שהענקתם לי בנדיבות את כל אלה. מנחם בגין הוא ממייסדיה של מדינת ישראל, שתרומתו הייתה כל כך עצומה שאפשר לומר עליה שבלעדיה אין. בגין היה חולם ולוחם, ולאחר קום המדינה שעל הקמתה לחם הפך לאחד מראשי המערכת הפוליטית הישראלית, בתחילה כראש האופוזיציה, לאחר מכן כשר, ובהמשך כמובן כראש הממשלה. בגין ראה בכנסת את אבן הראשה של הדמוקרטיה הישראלית, ושנותיו בכנסת עולות במניינן על שנותיו בממשלה. בנאומו במלאת 30 שנה לכינון הכנסת אמר כך: בדרך כלל, אדוני היושב ראש, בכנסת כמו בכל פרלמנט יש ימי קטנות רבים, מעשה חקיקה, תיקון חוק, דיון על תופעה ציבורית, הצעה לסדר היום ועוד, אבל יש ימים בכנסת כמו בכל בית נבחרים חופשי שבהם כל גדולתו של הפרלמנט המייצג את דעת הקהל החופשית בקרב האומה באה לידי ביטוי. ימי הקטנות הם מרובים, הימים הגדולים הם מעטים, אבל האחרונים הם הגמול לראשונים. לנו בכנסת במשך 30 שנה, מלבד ימי הקטנות הרגילים שהם לחם חוקו של כל בית נבחרים, היו גם ימים גדולים, ימים אדירים, ימים של תוגה וגם של חדווה, ימים של יגון וגם של התרוממות הרוח, של הבעת דאגה וגם של הכרת ניצחון, של ויכוחים חריפים וגם של הפגנת אחדות לאומית. דור הולך ודור בא, והכנסת תישאר על כנה, כי היא נושאת ביטוי לריבונות העם החופשי בארץ ישראל. מנחם בגין נסע בהרבה תארים והיה הרבה דברים. הוא היה חבר כנסת, הוא היה מדינאי, חתן פרס נובל לשלום, שר ואף ראש ממשלה עבור בני משפחתו. הוא היה אבא וסבא. אבל עבורי יותר מכל, מנחם בגין היה מנהיג. היו אחרים שנסעו בכל התארים הללו שמניתי קודם. לא היו רבים הראויים לתואר האחרון. בגין לחם מגיל צעיר למען הרעיון שנתפס אז בימים ההם כהזוי, כמופרע אפילו, הרעיון הציוני, ולמען הנחלת ערכי תנועת ביתר בקרב יהודי אירופה. הוא היה לוחם אז רוח שנלחם בראש הארגון הצבאי הלאומי למען חירות עמו כנגד מעצמה בינלאומית, ויכל לה. עד מלחמת ששת הימים היה מהבודדים שנלחמו למען החזון של ארץ ישראל הרחבה, ולאחר המלחמה נלחם ופעל למען יישוב חבלי המולדת ששוחררו והושבו לידי בעליהם החוקיים מימים ימימה. בכנסת נלחם כראש האופוזיציה מול שלטון מפאי על עמדות מפלגתו, גם כאשר מצא את עצמו ברוב הפעמים במיעוט, אך תמיד טען כי רוב אין פירושו צדק, וביער של ידיים לאו דווקא צומחים עצי האמת. ובכל זאת קיבל על עצמו את הכללים הדמוקרטיים, כיבד את החלטות הרוב גם אם נאבק לשכנע אחרת כשהיה במיעוט, וייסד את הכלל שתנועת הליכוד אימצה לאורך השנים, שאם איננה מובילה את הממשלה תשרת את העם מהאופוזיציה. עם היבחרו לראשות הממשלה לחם בגין למען ביטחון ישראל, מהפצצת הכור הגרעיני בעיראק
ועד למבצע שלום הגליל בו נלחמה ישראל במחבלים שפגעו בתושבי הצפון, בגין לא נמנע מהפעלת הכוח, אך כשניתן היה הושיט את ידו לשלום. חכמינו ציינו בעבר כי אכסניה נאה היא אחד הדברים המרחיבים את הדעת. היום אנו מציינים 25 שנים להקמת אכסניה, שלא רק יופיים של כתליה מרחיבים את הדעת, אלא דווקא התוכן שנוצק ביניהם. שלל האירועים, הסיורים, פעילויות החינוך, הסמינרים, שכפי שאמר הרצי, גם אני זכיתי לקחת בהם חלק, אולי עוד נשלים יום אחד, מהווים כלי חשוב בהרחבת הדעת ובהבאת המורשת החשובה של מנחם בגין. אי אפשר לחלוק שבחים לאכסניה בלי להתייחס לקברניט העומד בראשה. הרצי, אני חושב בשם כולנו, יישר כוח גדול על חצי יובל שנים בשירות הנחלת המורשת החשובה הזו. למען המורשת החשובה הזו בימים שעברו ובזמן הזה ביתר תוקף. היום, עשורים לאחר פטירתו, חוגים רבים חשים געגועים למנחם בגין ומתרפקים על מורשתו. אבל אנחנו זוכרים ולא שוכחים כיצד במשך שנים סבל בגין מחרמות כלפיו מצד המערכת הפוליטית, מנידוי מצד חלקים מחברי מהכנסת. הכרזתו של בן גוריון בלי חירות ומקי פסלה את התנועה בראשותו של האיש היושב ליד חבר הכנסת בדר מכל קואליציה ממשלתית, מוניציפלית או אחרת. יריביו של בגין סימנו אותו כסכנה למדינה וכינו אותו טיפוס היטלראי. אף עם היבחרו לראשות הממשלה המשיכה ההסתה נגדו. חברת הכנסת שולמית אלוני עליה השלום קבעה עם השבעת הממשלה בראשותו כי היא חוששת שעתה תוחמר הצנזורה, תשונה תוכנית הלימודים בבית הספר, הפיקוח על הטלוויזיה יהיה חריף, ואולי אף יישרפו כמה ספרים ברפרנס ברור לזמנים ולמקומות אחרים בהם שרפו ספרים. חבר הכנסת דוד הכהן כינה את ממשלת הליכוד הראשונה תוצאה של השתלטות סמים, רצח, מאפיות ועולם תחתון על המדינה. ובן אהרון מבחירי מפאי אמר כי עם כל הכבוד שאנו מייחסים להכרעתו של העם, אם אמנם זו ההכרעה, אינני מוכן לכבד אותה. חבל כי בגין לא זכה לראות את המהפך, המהפך האמיתי שחל ביחס של המחנה היריב כלפיו וכלפי עמדותיו, אך נתנחם בכך שמשפחתו שנמצאת איתנו כאן זכתה לעדנה הזו, ונזכור כי גנרל ההיסטוריה מחזיק בידיו את כלי הנשק העוצמתי ביותר, זה שאינו כפוף לרוב מזדמן. האמת, בנאומו בכנסת לאחר ההודעה על הצלחת מבצע אנטבה אמר בגין כך: אנחנו היום הזה אומרים באוזני כל העמים, אם אדם יקום ויאמר יהודי אנוכי, ומשום כך הוא יירדף או יושפל או יאוים או יחטף או יעמוד בפני כל סכנה, כל כוחנו יעמוד מאחוריו עד אשר נגאלו ונשיבו לחוף מבטחים. כמה הדברים האלה נכונים גם היום, בשעה שמאה ואחד מאחינו ואחיותינו עודם חטופים בידי החמאס, ומדינת ישראל לא תשקוט ולא תנוח עד להשבתם בעזרת השם במהרה בימינו. ועוד אמר בגין: אנו נותנים כבוד היום בשם האומה כולה לצבאנו, לרמטכ"ל ולעוזריו, למפקדים ולחיילים אשר הוכיחו כי אמנם כן חודש דור המכבים בימינו. מבקש אני לומר שלכולם הזכות, אבל ראש ממשלה הוא ראש צוות, ואולי בזכות הניסיון שהיה גם בחיי יודע אני שראש צוות, בעוד כולם אחראים, שם על שכמו עוד טיפה אחת של אחריות, ומי יודע איזה כובד יש לטיפה הזאת. לכן היום אומר
לראש הממשלה, אז זה היה יצחק רבין המנוח, שאתמול מלאו יום השנה, היה יום השנה להרצחו. בשם האופוזיציה, כך מוסיף ראש האופוזיציה דאז מנחם בגין, השקפותינו שונות, אנו נמנים על מחנות שונים, בבית הזה החופשי עוד יהיו ויכוחים בינינו, יסודיים, רציניים ואולי אף חריפים, אבל היום הזה בכל ליבנו נאמר, ראש הממשלה, כל הכבוד. מורנו ורבנו מנחם בגין, שבין כותלי המרכז להנצחת מורשתו אנו מתארחים היום, היה קצין וג'נטלמן, איש ספרה וסיפה, מדריך ומנהיג. עד היום, גם בפעם האלף, רבים מאיתנו מצטמררים למשמע קולו נואם בהתרגשות. אשכנזי, עיראקי, יהודים, אחים, לוחמים. ובגין אכן הכניס רבים רבים שהרגישו עד אז דחויים, מודרים, לא נחמדים, המוצאים אל מחוץ למעגל קבלת ההחלטות וההקצאות, כשווים בין שווים, כאחים, כבני העם הנפלא הזה, והם הוקירו לו על כך תודה ומוקירים לו עד היום. מנחם בגין היווה ומהווה השראה גדולה לעוד דורות הרבה, לרבים בעם ישראל, בשני צידי המתרס הפוליטי, הרבה מעבר לגבולות תנועתו. בביקורו הראשון של בגין בארצות הברית בשנת 1949, הוא נפגש עם המאייר היהודי הנודע ארתור שיק. שיק, שסייע רבות למשלחת האצ"ל בארצות הברית, העניק לבגין עותק מיוחד עם הקדשה אישית של מגילת העצמאות, אותה אייר באיורים צבעוניים. המגילה הייתה תלויה במשך שנים בלשכתו של בגין בכנסת, ולאחר מכן הוא עברה למחסן הכנסת. היום אני מתכבד להעניק יצירה מיוחדת זאת למרכז בגין, כחלק מאוסף המסמכים והתמונות של המרכז. ממש ממש כאן אני מזמין אותך הרצי לקבל את העותק המקורי שעליו דיברתי. אז הנה, מורנו ורבנו מנחם בגין, מפקד האצ"ל, פרלמנטר, ראש ממשלה, מנהיג, יהי זכרו ברוך. תודה.